אז יש מנהיג יהודי מפורסם שהייתה לו השפעה ממש גדולה, שאנחנו כולנו שמענו עליו, אבל רוב העם שלנו היום לא יודע באמת מי הוא היה, מה הוא אמר, מה הוא עשה. אז אנחנו נקרא כמה ציטוטים שלו, כמה סיפורים עליו, ורוצים לשמוע מה אתה חושב עליו, ואז לראות אם בסוף תוכל לנחש מי זה. אז אתה מוכן? אוקיי, ננסה, מוכן. קודם כל, המנהיג הזה ממש דאג לחולים, ובזמנו לא הייתה מערכת בריאות, אבל הוא עצמו היה רופא, אז תראה מה שהוא היה עושה. לפי רופא אחר בזמנו, המנהיג היה נוסע לכל מקום, וכשראה את ההמונים של חולים, נתמלא רחמים עליהם והעניק לכולם טיפול רפואי שלם, ואף פעם לא דרש כסף על זה. הוא קיבל כל אחד שבא אליו לטיפול, ובזכותו עשרות אלפי אנשים קיבלו רפואה שלמה. בנוסף, אחוזי ההצלחה שלו בתחום הרפואה היו בין הגבוהים בהיסטוריה. הרמב״ם. לא, גם לא. אבל ניחוש טוב. שהוא עשה נפלא מאוד, נפלא מאוד. איש צדיק. נותן מעצמו לאחרים. יש לו לב ענק. איש חסד כזה שיכול לרפא אנשים בלי לבקש תמורה. זה אדם גדול. כשהמנהיג הזה פגש אנשים שהחברה דחתה אותם, או שהיו נחשבים לאנשים רעים, הוא בעצם ראה אותם בצורה אחרת לגמרי. ותמיד חיפש את הדרך לעזור להם לצאת מהמצב שלהם ולקבל חיים יותר מלאים במשמעות. כשאנשים מסוימים מתחו ביקורת עליו על כך שבילה זמן עם אנשים מרקעים לא ראויים, הוא ענה, לא הבריאים צריכים רופא, אלא החולים. לא באתי לקרוא לצדיקים, אלא לחוטאים. ואכן, אינספור אנשים העידו על כך שהוא עזר להם להתחיל חיים חדשים. למשל, מוכף מושחת אחד אחרי שהוא נפגש עם אותו מנהיג, החליט לתרום חצי מנכסיו לעניים. ולהחזיר לכל אחד פי ארבע ממה שלקח שלא כדין. אני חושבת שזה ממש מרשים שמנהיג יכול להרשות לעצמו להתעסק באנשים האלה. הוא רדף צדק. מה שלא קורה פה. אנחנו צריכים כאלה בדור שלנו. אחד כזה הוא כמו משיח, שעוזר להם שנקלו למצב הקשה. אני חושב שהוא ראוי לכל מילה טובה עליו. זה מידה של צדיקות. יש פה עניינים רוחניים שהוא קרב אנשים ליהדות. נשמע אחלה מנהיג. המנהיג הזה גם הדגיש את החשיבות של יושר. הוא הוכיח את המנהיגים הפוליטיים והדתיים של יומו על הצביעות והשחיתות שלהם. אוי לכם צבועים, כי מתארים אתם את הכוס ואת הקערה מבחוץ. בתוכן מלא גזל ותאפתנות. מבחוץ אתם נראים צדיקים לעיני הבריות, אך בפנים מלאי צביעות ועוול. כלומר, לא רק לראות צדיקים מבחוץ, אלא גם שמה שהכי חשוב זה מה שבפנים. צריך להיות טוב מבפנים, אבל... היום אנשים מושחתים לגמרי, אף אחד לא נראה לי באמת טוב מבפנים. זה גם בין החרדים. המציאות של שנאת חינם לא תוקנה עדיין. ואלה, אנחנו ממשיכים לסבול מזה. כל אחד עם האגו שלו, את מי הוא מאשים פה? הוא מאשים עדיין את כל הצדדים. זה נשמע אקטואלי. זה ממשיך את מה שאני חושב לגבי אדם הגדול שמדובר עליו. מאוד מסקרן אותי לדעת. מי האדם הזה היה? הייתה למנהיג הזה גם התפיסה של מנהיגות שונה לגמרי ממה שיש לרוב האנשים. הוא בעצם לימד שהדרך למעלה להיות מישהו גדול, זה לא לדרוך על אחרים, אלא לעזור להם ולתמוך בהם. הנה הציטוט שלו. אתם יודעים שאלה הנחשבים למושבים בגויים רודים בהם, והגדולים שבהם שולטים בהם? אבל לא יהיה כך ביניכם. להפך, מי שרוצה להיות גדול בכם, צריך להיות לכם למשרת. ומי שרוצה להיות ראשון ביניכם, יהיה עבד לכל. ציטוטים יפים. הוא צודק. בן אדם שדורך על אחרים הוא לא מנהיג. מה, כמו בגין שהיה, שירד אל העם? בתור אחד שאין לה ביטחון עצמי, אני חושב שכן צריכים להרים את האנשים האלה ולתת להם לעלות למעלה עם העם ולהאמין בהם. זו התפיסה היהודית המושלמת, האולטימטיבית, כן. הוא לא רק דיבר על להיות מנהיג שמשרת, אלא הוא גם הדגים את זה בחייו. ביומו אורחים היו נכנסים לבית והרגליים שלהם היו מלוכלכות מכל האפר והאבק וכל זה. אז עבד היה רוחץ את הרגליים שלהם. אבל פעם זה מה שקרה. פעם המנהיג התארח בסעודת פסח, אך לפי אחד מהאורחים, בתחילת הסדר, המנהיג הפתיע את כולם כאשר... הוא קם מן הסעודה, לקח מגבת וחגר את עצמו. יצא קמעים בקערה. והחל לרחוץ את רגלי האורחים ולנגבם במגבת שהיה חבור בה. זו תכונה חשובה במנהיגות, לא להיות מתנשא. אין לו קטע של גאוות יתר והתנשאות. ביטול עצמי, הכנעה, מה יש פה לדבר? כמו משה רבנו, שהיה עומד עליהם לשרת אותם. גם פה. בגלל מעשים כאלה בדיוק,
הם היו מנהיגים גדולים שמדברים עליהם גם אחר כך. לראות כזה אישיות גדולה עושה כזה דבר, לא זכיתי. אולי, מי יודע, במה שנשאר לי אולי. הלוואי והייתי מכירה את הבן אדם הזה, שיחיה כאן עכשיו. תשמע, זה נשמע דמות מאוד מאוד מעניינת, ואני מתחיל להסתכן יותר ויותר מי היה האיש הזה. שמעת כמה ציטוטים, סיפורים על אותו מנהיג? מה את חושבת עליו בסך הכל? יש לו לב זהב, ובאמת בן אדם נדיר. בסיכום שלי אני חושב שמדובר על אדם גדול. מבחינה רוחנית, אדם כולו טהור. גם נדיב, גם צדיק, גם יורד לעם, גם מרפס את עצמו הכי נמוך שאפשר. זה תכונות עם הרבה חוכמה ועם הרבה שכל ישר. אני חושבת שייקח לבני אדם הרבה זמן של עבודה עצמית כדי להגיע לרמה כזאת. נשמע בן אדם טוב, הוא לא נשמע כל כך בן אדם. כאילו, קשה לי להאמין שהיה או שיש בן אדם אחד שהוא כל זה. אם כן, כל הכבוד לו. זה פשוט תכונות אלוהיות שלרוב מייחסים אליהם אותם לאלוהים. אהבת ישראל שלו למעלה מן המשוער. אהבת ישראל של יהודי צדיק. של יהודי צדיק. עם הרבה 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 אהבת ישראל ולב גדול. שזה נשמע יותר מדי בעיניי כמו המשיח. מי הבחור הזה ואם הוא חי עכשיו. הרצה, באמת. מי זה יכול להיות? עכשיו מגיעים לשאלה הגדולה, מי אתן חושבות שזה? הייתי הולך על הרמב״ם. הרמב״ם? לא. יכול להיות מהטמה גנדי או משהו? זה לא סוקרטס. איש תנכי אולי. אני צריכה עוד ראשונה ואני אדע. אני לא יודעת. אין לי מושג על מי מדובר פה, אם זה דמות כזאת או כזאת, אין לי מושג. לא מכיר אף סיפור פה. נשמע לי כבר מוכר, על מי אתם פה יכולים לדבר. כי זה ציטוט שלדעתי, אם אני זוכר, הוא מהברית החדשה. אני חושב שזה ישו. מי שזה היה זה ישוע, שרוב העם שלנו היום מכיר אותו כישו, אבל... עם דת חדשה או מישהו שהיה נאמן לאלוהי ישראל? האפשרות השנייה.